יוסף הצדיק מחזיק בקדוש ברוך הוא באמונה בשיא החושך, תבינו, שיא החושך, לבד. אתם יודעים כמה תירוצים היה לו להגיד שהיה, מה אני אעשה? מה את רוצה? גם יפה, גם שם אותי בבית עם כזאת אישה, היא גם מציקה לי. אני לא מתחיל איתה. אני אנוס. הרב, תראה איזה דור, מה, אני אגיד לך, באמת, למה שהביא אותם? אחד, בחורה אחת אמרה לי, הרב, ומה השני באינסטגרם? מאוד קשה, אתה מבין? מה לעשה? גם יצא לך להגיד, תראה, שמה, הבאת אותי, בטח הבאת אותי למצווה פה, כנראה אני צריך לעשות לשם שמיים פה, זה מצווה עם האישה הזאת כנראה. אתם יודעים שהמדרש אומר שיוציא אותו בחוץ, היא הייתה מבינה בכוכבים. וגם יוסף היה תמיד חכם, אמרה לו, תסתכל בכוכבים, עתיד לצאת ממני, ממני וממך ילד. ילדים אנחנו צריכים להביא ביחד. על פי הכוכבים והמזלות, היה צריך להיות להם ילדים ביחד. לא ממנה, מהבת שלה. הוא התחתן בסוף עם הבת שהם ימצאו. סנת בת פוטיפרה. מה הוא השתכנע? בוא נראה, אני צריכים להביא ילדים. נו, אז יאללה. עיניים בקרקע, לא זז מילימטר. אומר הזוהר הקדוש דבר מביא, ויהי יוסף, ויהי השם את יוסף. אומר הזוהר, בורא עולם לא עזב אותו שנייה. למה? כי אם אתה גבר, ואתה מוכן לשמור על עצמך בשבילי, ואת מוכנה, כל מקום שתדריכי אני שם. אתם יודעים מה הזוהר הקדוש אומר? זוהר פרשת וישב אומר כך. הבעלים שלו, מי זה היה? פוטיפרה, נכון? הוא היה רוצח שם. הוא אמר לו, יוסף, תביא לי תה. תקשיבו טוב, אני מספר לכם. תביא לי תה. יוסף מכין תה, אומר לו, כך אדוני. אומרת לו, כך אדוני. הוא לוקח את התה, אומר לו, לא ביקשתי תה! ביקשתי תפוזים! הוא מחזיר ליוסף את התה. תשמעו את הזוהר. יוסף מחזיק את התה. איך שמסתובב, מה קורה לכוס? אומר לו, הנה, בבקשה. אומר לו, לא ביקשתי תפוזים! ביקשתי תה! אין בעיה, מסתובב. מה קורה לכוס? הנה תה, על הפסוק, וירא אדוניו, כי אדוני איתו, וכל אשר הוא עושה, אדוני מצליח בידו. אומר הזוהר, כל מה שנגע בו יוסף, זהב. כל מה שהוא מצליח, איזה עסק שהוא נוגע בו מצליח. עד כדי כך אומר המדרש, מה היה עושה פוטיפר? כל הבהמות שלו היה מעביר אותם ליד יוסף, תיגע, רק תיגע בפרה, תיגע בפרה, תיגע בכרס. בוא רגע, בוא, בוא, תיגע בו בדולרים, תיגע. למה? כי הוא ניח תפילין? לא היה לו תפילין שם. הוא למד תורה? אין לו איפה ללמוד. מה הוא עשה? קדושה. זהו, יסודות. תמחי צנועה בעולם הזה, כל צעד שלך גברת שכינה איתך. כל צעד שכינה. אתה יודע מה זה בת ישראל בדור שלנו, שמה עליה עצמה צניעות? נלכת עם חצאית גרביונים, נוסף את השיער כמו בת ישראל קדושה. היא לא צריכה לנסוע לכותל את הבחורה הזאת. החדר שלה בבית זה הכותל המערבי, זהו. שימי פתקים בתוך החדר, תקיעי אותם בחדר, שימי אחרי זה עיגול, תחפי אותם. תגידי לחברות, בואו, אצלי הכותל המערבי עבר אליי. תגידי, שתגעת? לא, בואי תראי. מביא אותה לבית, עושה קיר, תעשי קיר כזה, תסיירי כותל כזה, תכתבי. כותל מערבי! יוסף הצדיק, הגברת הזאת, במשך שנה שלמה, מנסה להכשיל אותו, לא מצליחה. היא נפלה למשכב, לחולי. היא נפלה לחולי בגלל שהיא כל הזמן דחה אותה, היא כל כך רוצה אותו, נכנסה לדיכאון. שמה אבי ביטר, אחי. למה למה אדם סובל, היש עולם אחר? שמה דיכאון, נכנסה לעצבות, נכנסה לחולי. חברות שלה ראו אותה. אמרו לה, זלחה! אתה אישה הכי יפה במצרים, בעלך לפוטיפר! שר של פרעה, מיליונרית! מה קרה לך? אמרה להם, מה קרה לי? תבואו לארוחת צהריים אצלי בבית, אני אראה לכם איזה מחלה יש אצלי בבית, תבואו. אמרו, נבוא. היא אמרה, איזה מחלה מדבקת, תבואו. כל החברות שלה באו, אמרה להם, תשבו פה בסלון רגע, לפני שנאכל אוכל, בזמנם היו אוכלים אתרוגים. יוסף, תביא לנו אתרוגים. יוסף מביא את האתרוגים, תביא לנו. הבן אדם בלי איפור, בלי מקלחות, בן אדם עבד, עברים, מסכן. הוא מביא שק של אתרוגים עם כמה צלחות וסכינים. שם לבנות את האתרוגים ואת הסכינים ואת הכל. הן מסתכלות עליו, לוקחות את האתרוגים, תקשיבו טוב מה המדרש אומר, ואת הסכינים. איך שהסתכלו עליו, הפנים שלהם, העיניים שלהם נפגשו איתו, הוא הוריד את הראש, הסתכלו פה, הפרצוף שלהם נתקע, לא יכולות לזוז. עכשיו, מה קרה להם?
הן לוקחות את הסכין עם האתרוג, הן לא מסתכלות, מתחילות לחתוך את האצבעות של עצמן. המדרש אומר, הן חותכות את האצבעות, והיא מסתכלת עליהן זלחה, אמרת להן, שוגעות! אתן חותכות את הידיים, הכל דם! אמרה להן, אתם צוחקתם עליי, לא יכולתם להוריד את הפנים, את העיניים שלכם, הפרצוף היפה הזה. עכשיו אתם מבינות למה אני חולה? הבן אדם הזה היה אור, פנס. עם כל היופי שלו, עם כל היצר רע שהיה בו, עם כל זה שרדפו אחריו נשים, הוריד את העיניים בגלל שבורא עולם נאמן.